אני אמיר רימון, מחזור אוגוסט 9 ביחידה. אני עובד כבר כשנתיים בעמותת הגל שלי. ההתנדבות בעמותה מלווה באתגרים, שהמשמעותי בעיניי הוא הקושי בלאחד ובאמת לאפשר לכל חניך להתפתח ולגדול. הערכים של היחידה והערכים של הגל שלי ממש זהים, דומים, ערכים של לא לוותר, של לתת אחד בשביל השני, לעזור. הרגע שבו החניכים והמדריכים מתאחדים ופשוט יוצרים שלוש שעות קסומות של גלישת גלים, של שיתוף פעולה, של אהבה לים, אהבה לטבע, אהבה לבני אדם. אני חושב שהשילוב בין עמותת ההתלף לעמותת הגל שלי הוא טבעי, והשירות הצבאי שלי נתן לי המון כלים להתמודד עם החיים, ואני מנסה להעביר את אותם כלים לחניכים בשביל לעזור להם להתפתח ולגדול. אני עומר, אני שירתתי ביחידה, אני חושבת שהמקום הטבעי ביותר לכולנו הוא הים, ואני מזמינה את כולכם לבוא לפה לעשות משהו מדהים בשביל אחרים ובשביל עצמכם.